בהצלחה לכולם. תודה. בהצלחה. גלי, אני נרדם, תעירי אותי בזמן. הפוך, גוטה, הפוך. זה השעה שבדרך כלל אני ישן בה. אני ממש מקווה שיעלו אנשים. אל תדאגי, לא יהיה הקיץ של אביה. גם אם יהיה, אין ברירה. תמיד מתנחמים בזה שזה מוקלט, ואז כאילו האלפים יראו את זה בהקלטה מקסימום. שלום, יש לנו פה משתתפת שהצטרפה, עוד דקה יגיע המועד, וב-11:02-3 אנחנו נתחיל. בוקר טוב, שלום לכולן ולכולם, אנחנו נתחיל ממש עוד דקה את הוובינר. שוב בוקר טוב, עוד מהצהריים טובים לכולם, עוד דקה אנחנו מתחילות. אוקיי, אז שוב בוקר טוב לכולם, שמי גלי ענבר, שמחה מאוד שהצטרפתם אלינו, יש לנו כבר הרבה משתתפים שהגיעו, אז אנחנו נתחיל, אני מניחה שהצטרפו אלינו עוד כמה בדקות הקרובות. אז את חלקכם וחלקכם אני מכירה, שמחה מאוד שיש כאן פרצופים מוכרים, אבל גם הרבה כאלה שלא, ואני גם לא בטוחה שכולכם מכירים אותנו, את AKT. אז מילה עלינו, אנחנו חטיבת הייעוץ של חברת AKT, ואני גלי ענבר, מנהלת את חטיבת הייעוץ. אנחנו חלק מחברת AKT הגדולה שמחברת בין טכנולוגיה לאנשים, אנחנו מטמיעים מוצרים כמו Success Factors ו-Qualtrics ו-Fieldglass ועוד כאלה וכאלה, ואנחנו חטיבת הייעוץ בתוך AKT, שחולשים
מייעצים ומובילים מגוון הכי גדול בארץ, אני חייבת להגיד, של כל פרקטיקות משאבי אנוש, החל ממצוינות משאבי אנוש, טרנספורמציה במשאבי אנוש, employee experience, HR analytics, מודלי הפעלה, דרך כל פרקטיקות ניהול הטלנט, כולל assessments, talent management, performance management, כל מה שאפשר לחשוב עליו בטלנט, מנהיגות, תרבות, פיתוח מנהלים, אזורים של תגמול עם דגש על benefits, ניהול שינוי מכל הסוגים, וניהול שינוי זה הרי לחם חוקנו כל הזמן תמיד, ו-outplacements שניגע בהם גם היום. איתי כאן היום רמי, אורן ומיכל, כל אחד מהם מנהל את אחד מהתחומים שלנו ב-AKT, וניקח כולנו חלק בוובינר. אנחנו נשתדל תוך 35 דקות לסיים את הוובינר ולאפשר מקום לשאלות, ואנחנו מזמינים אתכם ואתכן לשאול שאלות בצ'אט, יש לכם כפתור צ'אט ואתם יכולים להתחיל לשאול את השאלות כבר עכשיו, אם וכשעונה לכם שאלה, ובכל מקרה בסוף הסשן נאסוף את השאלות. אז אני רוצה להתחיל את הוובינר הזה בככה כמה סנפשוטים של פרסומים של מייקרוסופט מהחודשים האחרונים. אז יולי 2025, מייקרוסופט מודיעה לעובדים שלה ולכל העולם ברשתות, AI is no longer optional, כל העובדים והעובדות מחויבים להתחיל לעבוד ולהשתמש בכלי AI, במקביל לתהליכי צמצומים שהתחילו בחברה. אוגוסט, מנכ"ל מייקרוסופט ישראל הפעם, משהו שאני מניחה שכולכם ראיתם את הפרסומים שיצא בהצהרה, נגמר המודל שהצלחה עסקית שווה הרבה עובדים. הרבה רעש היה סביב האמירה הזו אי שם באוגוסט הרחוקה. בספטמבר, מנכ"ל מייקרוסופט העולמית הפעם, סאטיה, אומר, אנחנו צריכים, we should do better, או we will do better, ומודה שהחברה צריכה לבנות מחדש את האמון סביב העובדים, שהוא בהקשר של כל האמירות שנאמרו בחודשים האחרונים, והרגע הראיתי לכם, ובנובמבר, סאטיה המנכ"ל מודיע שאחרי תהליכי קיצוצים, מייקרוסופט הולכת להגדיל בחזרה את ההדקאונט שלה, הפעם באופן חכם הוא אומר, ועדיין. וחשבתי שזה הקשר מצוין לוובינר שלנו היום, שמתמצת את המציאות החדשה הזו שאנחנו נמצאים בה בשוק העבודה, שהיא הרבה יותר מהירה ותנודתית ופחות נשלטת, שבה פעם אחת הקשר בין הצלחה עסקית להיקף ההון האנושי הולך ונחלש, פעם חברה עם הרבה revenue היה שווה יותר עובדים, וזה ממש כבר לא ככה, מציאות שבה הקצב מהיר הרבה יותר מהתהליכים הארגוניים שהתרגלנו להם פעם התרגלנו לתהליכי קיצוץ או קיטון שנתיים, אחר כך עברנו לתהליכים של פעמיים בשנה, אולי אפילו פעם ברבעון, והיום אפילו זה לא, ומציאות שבה בסוף אנחנו כל הזמן בתהליכים של פיטורים וגיוסים בו זמנית בתוך אותו ארגון. ואנחנו נדבר על זה היום, ורגע לפני שנתקדם, נשמח רגע שניצן תעלי את הפול שלנו ונראה מי שרוצה להשתתף, איך אתם מגדירים את הלך הרוח אצלכם בארגון, שקצת נלמד לדעת מי אתם ומי על הקו, אז אם מתאים לכם אז תענו על הפול, ניקח לזה כמה שניות. אז תודה למי שרצה לחלוק, מי שעוד רוצה, אנחנו רואים את התשובות באנונימיות, אז אתם יכולים לבחור לענות, וזה בסדר גם לא. אוקיי, אני חושבת שתודה למי שענה, מי שעוד רוצה יכול להמשיך, אבל התמונה עוזר לנו ככה להבין לפחות מי ששיתף אותנו, אז איפה אתם נמצאים היום, אז באופן, אני אגיד לא מפתיע, אתם באמת חווים צמצום וגידול בו זמנית, רלוונטי מאוד לסשן שלנו היום. אז תודה ניצן, אני חושבת שאפשר להוריד את הפול,
ומי שלא שיתף זה גם בסדר גמור. ובואו נתקדם. אז אנחנו בחרנו להציג לכם היום את הסיפור דרך איזשהו framework של הערכות שבנינו, שאנחנו ממליצים ומציעים ללקוחות שלנו לעבוד ככה, שבצד אחד הערכות תשתיתית לשגרה החדשה, ותשתית היא גם תשתית נתונים אינטגרטיבית, כמה שיותר מעודכנת כמובן, תומכת החלטות, תשתית שבה הארגון עובר לארגון שעובד בעיקר עם עובדים, כלומר מעסיק עובדים ועובדות לארגון שמנהל מערכות יחסים הרבה יותר מגוונות מול אנשים, ולתשתית שבה יש מקסימום הלימה בין המשימות והצרכים העסקיים ליכולות והכישורים של האנשים. אז נדבר על החלק הזה של ההערכות התשתיתית, ובחלק השני נדבר על החוויות של האנשים. האנשים זה העובדים והעובדות הנשארים שלנו, שמחויבים עכשיו למקסימום ביצועים, ומצופים לעבוד במוטיבציה ובחדווה, בתקופה שיש בה בעיקר אי ודאות, החוויה של העוזבים והעוזבות, והחוויה של המנהלים והמנהלות, שיותר מאי פעם צריכים לייצר משמעות וחוסן, חוסן ארגוני וחוסן אישי לעובדים והעובדות. אז זה הפריימורק שנעבוד דרכו היום, ואני רוצה להתחיל בהערכות התשתיתית, כשהאלמנט הראשון בה, כמו שאמרתי, הוא תשתית נתונים אינטגרטיבית תומכת החלטות. ההמלצה החמה שלנו היא להחזיק עד כמה שניתן באונליין כל הזמן, כי כמו שאמרנו, זה כבר לא להתכונן לקראת איזשהו תהליך, אלא זו שגרה, להחזיק בסיס נתונים אחד שמספר את כל הסיפור. והסיפור הוא סיפור של כסף, של עלויות, של תקציבים ושל כמויות, וכאן ההמלצה החמה היא להתחיל לייצר שפה שמסונכרנת עם מחלקת הכספים. מחלקת הכספים מדברת תמיד בעלויות עבודה, אנחנו מדברים על עלויות שכר, זו לא בדיוק אותה שפה, אנחנו יודעים ויודעות את זה, והחשיבות בלייצר את המכפלות, את התרגומים, ולהחזיק באותו בסיס נתונים, את האמרות בין השפות האלה, הוא חשוב. ככה גם הסיפור של שיוכים תקציביים, אנחנו בדרך כלל מדברים במובנים של מבנה ארגוני, והכספים מדברים בשיוכים תקציביים, וכשמדובר בתהליכים של קיצוץ וגדילה כל הזמן, חייבים להחזיק שפה משותפת. אז אלה העלויות החלקים היותר כמותיים, יש לנו כמובן נתונים ארגוניים, עיסוקים זה יכול להיות תפקידים, משפחות תפקידים, כישורים, אם אתם כבר מחזיקות ומחזיקים היום כישורים על האנשים, אז כל האינפורמציה הזו, לצד ביצועים ופוטנציאל, תמילי העסקה מאוד מאוד חשוב, אחוזי משרה, האם הם עובדים ועובדות שלנו, עובדי קבלן, עובדים זמניים, נתונים סופר חשובים, שצריך להחזיק אותם כל הזמן יחד עם שאר הנתונים, ונתונים אישיים, גיל, ותק בארגון, כל מיני מקרים מיוחדים, חולי, שכול, caregivers, אנשים שנמצאים כרגע בסיטואציה שצריך להיות הרבה יותר רגישים אליהם מפעם. החלק השני בהערכות התשתיתית מדבר על תשתית שבה אנחנו בצורה פרואקטיבית ומנוהלת. מתחילים לא רק להעסיק עובדים ועובדות או full time employees, אלא נהל מערכות יחסים שונות ומגוונות. עכשיו, כל מה שכתוב בשקף הזה, אני בטוחה שכבר ראיתם וראיתם. זה לא חדש שארגונים עובדים לא רק עם FTEs, אלא גם עם עצמאים ופרילנסרים, כי זה מאפשר גישה מיידית למיומנויות ויכולות אד-הוקיות ללא צורך בהעסקה. והרבה ארגונים כבר עובדים היום עם מתמחים וסטודנטים וסטודנטיות, ושותפויות עם סטארט-אפים ואקדמיה, זה משהו לא חדש, וגם מודלי אאוטסורסינג ו-managed services, למרות שכאן הנטייה היום ללכת יותר ויותר לתחולות עבודה, שמסורתית כן ביצענו בתוך הארגון. וגם גישה למאגרי טאלנט חבויים, העסקה של הון אנושי מגוון, מגזרי, אוכלוסיות מוחלשות. אני לא חושב שמשהו בשקף הזה שהוא חדש. הרעיון שאני רוצה להביא כאן מדבר אחד על מעורבות ופרואקטיביות, ממש פרואקטיביות של ארגון משאבי אנוש, לייצר תשתית כזו ולתכנן ולנהל אותה. כלומר, פחות להגיב לצרכים העסקיים ולצאת פתרונות נקודתיים, אלא להסתכל בצורה אינטגרטיבית על ה-workforce כאקוסיסטם, ולייצר את המצב שבו הגמישות הזו שאנחנו כל כך צריכים בתקופה הזו, הופכת להיות ממש שריר שאנחנו יודעים ויודעות להפעיל.
והחלק השלישי בהיערכות התשתיתית לשגרה החדשה, מדבר על מקסימום הלימה בין משימות וצרכים עסקיים ליכולות וכישורים של אנשים, וכאן אנחנו עושים את השיפט מניוד פנימי, מ-internal mobility, בתור הפרקטיקה המובילה שלנו היום במשאבי אנוש, למרקט פלייס פנים ארגוני. internal mobility, ניוד, כולנו מכירים ומכירות את הפרקטיקה הזו, אבל בסיטואציה כל כך פרג'ילית שבה אנחנו נדרשים לגמישות כל כך גבוהה, אנחנו צריכים להפעיל עוד שרירים ועוד פרקטיקות, ושוב הרעיון כאן הוא לנהל אותן, וממש להשריש אותם כפרקטיקה, ולא רק לענות לאיזשהו צורך נקודתי. אז בין אם זה redeployment מתועדף, שבו אנחנו יודעים ממש לפנות וליזום בין משרות פתוחות לאנשים שמשרתם עלולה להתייתר, ומציעים לאנשים האלה שיש להם ביצועים טובים, ויש להם כישורים רלוונטיים, ועוזרים להם להישאר בארגון, דרך job partiality, פרקטיקות שבהם עובדים ועובדות מחלקים את הזמן שלהם ואת אחוזי המשרה בין שתי משרות, כי לא בכל אחת מהחטיבות צריך עכשיו משרה מלאה, וזה משהו שאנחנו מכירים ומכירות הרבה שנים, אבל קשה לעשות אותו בחיים האמיתיים, וצריך לייצר את היכולת הזו, את הפרקטיקה, את התשתית לזה. short term assignments, לתת לאנשים גם את ההזדמנות לפתח כישורים חדשים, וגם לענות על צורך נקודתי שיש לנו, והוא לא דורש ממש משרה, והעולם של Global ו-Remote Assignments, שבו יש ארגונים שכבר עושים את זה היום, ויש ארגונים שעד היום בחרו לא לאפשר לאנשים, בלי לעשות רילוקיישן, לקחת משרות במדינות אחרות, כמובן מדובר רק בארגונים גלובליים, וזה הזמן פרואקטיבית לפתוח גם את האלטרנטיבה הזו, כי יכול להיות שאותו עובד או עובדת שעכשיו משרתה מתייתרה, עוד כמה חודשים נצטרך אותם שוב, ויש להם ידע ארגוני וגם כישורים שממש ממש חבל לנו לאבד. אז אלה היו שלושת השרירים או שלוש הפרקטיקות בהיערכות התשתיתית, ואני רוצה לעבור לעולם של חוויות ואנשים, ואני מבקשת ממיכל להצטרף ולקחת את זה. תודה גליה. אז באמת אנחנו עוסקים הרבה פעמים כשאנחנו מדברים על צמצום במי שעוזב וכולי, ואני רוצה שנסתכל על מה קורה עם מי שנשאר. בסוף, כמו שאמרנו, אלה אנשים שצריכים להיות מצד אחד במקסימום מחויבות ובאי ודאות, וכשאנחנו מדברים על חוויה, אז אנחנו קודם כל מסתכלים דרך הפרספקטיבה שלהם, וזה אנשים שהיו באיזושהי תקופה של אי ודאות, הסתכלו מהצד על האופן שבו המעסיק ניהל את התהליך, ואז יש את הרגע הזה שבו אתה נושם לרווחה, כי אתה לא חלק מהתהליך, ומצד שני אתה מבין שאולי הפעם זה לא אתה, אבל בעוד תקופה, כי כמו שאמרנו, צמצומים וגידול, משהו שקורה כל הזמן, ואנשים מבינים את זה. חלק ממש הזדהו עם המפוטרים, חלק מפוטרים אולי חברים שלהם, היו איתם, הם ממש מסתכלים מה קורה, כמה מכבדים אותם, זה משפיע גם על החוויה שלהם, הרבה פעמים שאנחנו רואים מה קורה לאחרים, זה בהחלט מהדהד על החוויה שלנו, ולא פחות חשוב, בטווח הקצר, העומס עליהם גדל, בסופו של דבר אנשים הולכים, ולא תמיד אנחנו באמת מתכננים גם את הקפסיטי לתוך הדבר הזה. אז בואו רגע נציץ קצת יותר לעומק על האתגרים של מי שנשאר. אז הזכרתי עומס, ועומס מייצר שחיקה, ואנחנו רואים גם ממחקרים שהשחיקה בעולם ההעסקה ב-2025 מגיעה ל-66% מבחינת רגע מה שאנשים מעידים, ושחיקה גורמת קודם כל חוסר יעילות. אנשים מתפקדים באופן פחות יעיל בזמן שהם שחוקים, ברמה הרגשית היא גורמת לאנשים להרגיש ניתוק, ציניות הרבה פעמים, ריקנות, וכמובן תשישות. אני אתייחס לזה כשאנחנו נדבר בפתרונות מה עושים בהקשר הזה. אתגר נוסף, נעלה רגע לשקף הבא, אוקיי. אז אנחנו יודעים שאנחנו בעולם שבגדול, אנחנו כבר לא מאמינים לשום דבר, בדיוק עכשיו יוצאים גם עוד ועוד מחקרים, ה-AI ככל שהוא גם תופס יותר ויותר יכולות, אז אנחנו כבר לא יודעים מה האמת ומה לא, וממש מחקרים מראים איך יש ירידה ברמת האמון, גם מול ממשלים, גם מול תקשורת,
אבל גם ברמה העסקית אנחנו רואים שארגונים נמצאים, כמו שאומרים, במקום טוב, ביחד עם ממשלות וכלי תקשורת, ובאמת באמת עובדים פחות ופחות מאמינים. וארגונים זכו לזה בזכות, כמו שאומרים, גם בגלל שבאמת הרבה פעמים יש צמצומים פתאומיים, או יש התנהלות שאין הלימה בין המסרים ששמענו לפני כמה חודשים לבין מה שמנהלים עושים. הודעות פומביות של מנכ"לים לגבי AI מייתר עובדים, אז מה זה אומר עליי, ובכלל רגע, איך תופסים אותי. אחרי הקורונה, כשפתאום חזרו רגע גם לעבוד בתוך מקומות עבודה, צמצמו את ההיברידיות, יש תחושה שיש גם יותר מעקב, יותר ניהול מיקרו-מנג'מנט, זאת אומרת, המעסיק לא מאמין בי, גם אני לא מאמין בו. ובגדול יש תחושה של נטישה, הרבה מגמות שהיו בעבר, גיוון והכלה, וכל מיני דברים שכאילו ככה נראו שארגונים תופסים מקום יותר ערכי בתעסוקה מגוון, פתאום ירדו מסדר היום, הם כבר לא רלוונטיים, הם כבר לא חשובים, וזה כמובן מוריד את האמון. אז הנחת המוצא שלנו צריכה להיות, יש ירידה באמון. כשאנחנו מסתכלים על מה אנשים מחפשים ומה חשוב להם בעבודה, אז אם לפני כמה שנים היינו מראים מחקרי מטה-דאטה על כל מה שקשור לקריירה והתפתחות, ואנחנו רואים שממש יש ירידה, אז יש 3 דברים שהם כמעט קונסיסטנטיים וחוצי עולם. 1, הם מחפשים משמעות, 2, הם מחפשים באמת את המקום הזה של השייכות, וגם ה-recognition. אנחנו רואים שאנשים כבר לא רואים בעבודה כמקור להתעשרות, או זה מה שמאפשר לי לחיות. אנחנו צריכים רגע להבין איך אנחנו מחברים את הצורך שלהם למה שאנחנו מציעים. האתגר הבא. אוקיי, אז זה לא אתגר, אז מה עושים? אז 4 דברים שאנחנו ככה ממליצים לעשות, ואני תכף גם אפרט. אז באמת הנושא הזה של תקשורת, שזה goes without saying, גם אני לא מחדשת בהקשר הזה, אבל באמת הסיפור של תקשורת היא מראה של התרבות והערכים שלנו. אי אפשר רק בתקופות טובות לדבר על הערכים שלנו ועל התרבות שלנו, ואז כשקוראים רגעים משבריים, התקשורת היא לא בהלימה. הסיפור של טרנספורמציה טכנולוגית ו-AI, נדבר על מה זה אומר לאפשר לאנשים להצליח בטרנספורמציה הזאת. well-being תופס מקום מאוד מאוד משמעותי, גם בהקשר הפיננסי וגם בהקשר הנפשי, ומאחר ואנחנו לא יודעים מה הולך לקרות ביום שאחרי, איך אנחנו עוזרים לאנשים להיות יותר גמישים ולהכין את עצמם ליום השינוי שלא לפגוש אותם גם בעתיד. אז בואו נראה מה זה אומר ברמה הפרקטית. אז ברמה הפרקטית תזכרו שבעצם המשקפיים שהעובדים מרגישים עכשיו הם משקפיים אחרים, יש להם פרספקטיבה אחרת, ואנחנו מדברים על 4 מימדים של תקשורת. 1, כבוד. מה עובד צריך לשמוע, אנחנו רואים אותך, זה קשה, מותר להיות מבולבל, מותר גם לכעוס, מותר להיות עצוב, זאת אומרת רגע לתת את המקום הזה של כבוד לתחושות. רציונל, זה לא it is what it is ותתמודד עם זה. למה זה קרה, מה הוביל לזה, איך התקבלו החלטות, מה הגבולות של מה שאפשר לשתף, כמובן לא את הכל אפשר לשתף, אבל כן לתת רגע את הרציונל ואת הסיפור שמאחורי ההחלטה הזאת. הדבר הנוסף זה בעצם ה-reassurance, יש לנו עתיד, לאן אנחנו הולכים, יש לנו תוכנית, אנחנו יכולים לייצר יציבות בתוך התוכנית הזה, מה זה אומר עלינו, על הצוות שנשאר. וכמובן, כמו שאמרתי גם לפני כן, לעשות talk the walk, בעצם לשקף את הערכים שלנו, להראות שאנחנו ממשיכים לשמר את מי שאנחנו ואת הצעת הערך שלנו. אז זה לגבי תקשורת פנים-ארגונית. אז אנחנו רואים אחרי ההייפ של ה-AI שאמור לשנות את כל האופן שבו שוק העבודה עובד וארגונים עובדים, מחקרים כמו המחקר הזה, שבעצם ארגונים לא באמת מצליחים עדיין ליישם את ה-AI ולשנות את מודל ההפעלה, ואם אנחנו רוצים שעובדים ישתמשו ב-AI, אנחנו לא צריכים להניח שפשוט זה יקרה. אנחנו צריכים לשקף מה הציפיות שלנו, איך נראית הצלחה, מה מותר, מה אסור, איזה כלים אנחנו נותנים להם, ולייצר בעצם איזושהי תוכנית ותשתית,
כדי להבטיח שבאמת יצליחו בתוך הדבר הזה. דבר הבא. רגע, נראה לי גליה, יש לך אולי בעיות... אוקיי. אז אנחנו רואים שבעצם, כמו שאמרתי לפני כן, באמת הציפיות והצרכים השתנו בשנתיים, 3 האחרונות בצורה דרמטית, ואחד הדברים שהשתנו זה החזרה של ה-well-being, גם הנפשי וגם הפיננסי, ואנשים ממש במחקרים מראים שהם מוכנים לוותר אפילו רגע על עלייה בשכר לטובת הטבות של well-being. יש שם הרבה כסף, ורובנו כארגונים נותנים המון דברים בעולמות הפיננסיים, בעולמות של ביטוחי בריאות. זה הזמן, אם לא עשינו את זה עד עכשיו, להדגיש ולתקשר את המקום של ההטבות הקיימות בחברה, להנגיש אותם, לעשות education סביבם, כדי בעצם לייצר איזושהי תחושה של מחויבות, של מה נשמר, מה יתחזק, ולתת להם את הכלים בעצם לייצר את ה-well-being הפיננסי. לגבי הנושא של השחיקה והמקומות הנפשיים, אז הזכרנו לשים לב למקום הזה, לראות שאנחנו לא שוחקים את הנשארים עד דק. אז גליה הזכירה באמת את המקום הזה של המרקט פלייס, ואני רוצה לבוא ולהסתכל מהפרספקטיבה של העובדים ולדבר בעצם על הגמישות. דווקא במקום שבו אנחנו לא יודעים להבטיח שעוד מהלכים כאלה לא יקרו בחצי שנה או בעוד שנה או בעוד שנתיים, בואו תנצלו את המקום של הגמישות שאתם רוצים לייצר בארגון, כדי לאפשר לעובדים בעצם לפתח את הגמישות אצלם. בין אם זה דרך להציע להם לימודים, או באמת חלוקת המשרה עם קולגות, זה אומר שיכול להיות, אגב, שהם יכולים לעבוד גם בחלקיות משרה בארגון, ולעבוד במקומות אחרים, הם יכולים להתנסות בכישורים אחרים, ובעצם להיות סלשרים, לעסוק בעוד דברים שאולי עד היום הם היו התחביב שלהם, אבל הם יכולים גם לפרנס אותם במקביל לעבודה בארגון. בעצם זה גם מגדיל את הגמישות הארגונית, אבל גם מייצר איזושהי תחושה של חוסן לעובדים, שהם יכולים להתמודד מהר יותר עם שינויים שהולכים ומגיעים. וזה בעצם הדבר הנוסף. והדבר האחרון, יש בעיה נראה לי בקצב של האינטרנט, אוקיי. אז דיברנו על תקשורת במקום של רגע המראה של התרבות, אבל אני רוצה לומר שהרבה פעמים ארגונים עושים דברים נהדרים וטובים בכל מה שקשור לתמיכה בעוזבים, אבל הם לא מספרים את הסיפור. ואנחנו יודעים עם בסיס מחקרים שיש פער אינהרנטי בין מה שאנחנו עושים לבין מה שאנחנו אומרים. אז הרבה פעמים אנחנו רוצים לדבר על הפער הזה דווקא בהקשר השלילי, ואני אומרת, לא. כשאתם עושים דברים, כמו שנתתי לדוגמה של ההטבות, תתקשרו אותם. זה יגדיל את האמון, אבל גם יגדיל את התחושה של החוסן, של המחוברות, של היציבות בקרב אלה שנשארים. אז לא רק לעשות, אלא גם לתקשר, מה שנקרא talk the walk. אז אני מעבירה מפה לאורן, שידבר על חוויית העוזבים. תודה מיכל. אז באמת אנחנו רגע נתקח כמה דקות לדבר על אלה שאנחנו צריכים לדעת גם להיפרד מהם. שקף הבא בבקשה. כן, אז למה חשוב להשקיע בתהליך פרידה נכון? אז כמו שנאמר, המציאות שבה ארגונים נאלצים להיפרד מעובדים, זה דבר נתון, זה חלק בלתי נפרד, לעתים בלתי נמנע ממחזור החיים של ארגון, אבל לבחירה שלכם איך לנהל את הפרידה מהאנשים שלכם, יש השפעה מאוד מאוד משמעותית על מותג המעסיק, ויותר מזה גם על הביצועים העסקיים, ובכמה רמות. ברמת חוויית העובדים, מיכל ציינה את זה, אנשים מבינים שארגון עובר תהליכי צמצום, אבל הם מסתכלים מהצד ובודקים עד כמה התהליך הזה נעשה באופן הוגן, באופן מכבד, ושמקרין על תרבות הארגון, וכתוצאה מזה גם אפשר אפילו להעלות מחוברות וגם תחושת ביטחון אצל אלה שנשארים, שהארגון ידע איך להתייחס במידה והדבר הזה גם יגיע אליהם, ושהוא לא מתפרק ברגע שאנחנו בתהליך צמצום. ובאופן מיוחד צריך לשים לב למנהלים שלנו שהם בסוף חוד החנית בפרידה, תהליך שוחק, תהליך קשה, וככל שיש לנו איזושהי מעטפת ארגונית של פרידה, זה מוריד את הלחץ מהם, מסייע להם בתהליך הלא פשוט הזה.
המשכיות עסקית, שזה אומר שבתוך תהליך צמצום יש נטייה וסכנה לפגיעה ברציפות של הפעולה וירידה בתפוקתיות, וככל שאנחנו מנהלים בצורה מסודרת את הפרידה מאנשים באופן מקביל, ניתן באופן יחסי לפגוע פחות בפעולה העסקית, אבל באותו זמן אנחנו רואים יום יום את הפרסומים בחדשות על ארגונים שהם מצמצמים, אולי אפילו מצמצמים ומגדילים באותו זמן, וזה לא משנה שיש פה פגיעה פוטנציאלית במוניטין, ושוב, ככל שנראה שהארגון בשליטה בתהליך הזה, זה מקטין את הפגיעה, זה גם מקטין חיכוך סביב נושא יחסי עבודה, כשאנחנו משקיעים בתהליך נכון, וכתוצאה מכך גם אנחנו יכולים להימנע מעלויות מיותרות שיוצאות בתהליך הזה, ובסופו של דבר הארגון יחזור לגדול בשאיפה, ויום אחד הוא ירצה לחזור ולגייס אנשים, ובמקום הזה הוא רוצה לדעת שהוא משמר את היתרון התחרותי שלו כמעסיק פוטנציאלי, שאנשים שעזבו אותו יוצאים בתחושה טובה והם סוג של שגרירים, טלנטים אולי אפילו יחזרו אלינו, אבל אנחנו בטח ובטח רוצים להמשיך ולהיות שחקן אטרקטיבי לטלנטים אחרים בשוק, ושוב ארגון יוצא בשלבים שונים לתהליכים שונים, וזה חלק מהתהליך, אבל ה-EVP פה צריך להישמר, המותג המעסיק. אז ממה בנוי תהליך פרידה מוצלח? אנחנו מסתכלים על 3 מאפיינים. פיטורים בעבודה זה תהליך מאוד טראומטי, רגשית מאוד קשה לאנשים, וככל שהתהליך הוא מובנה, וזה אומר שאנשים מבינים מה השלבים השונים, מה הולך לקרות איתם, תחושת ההוגנות ותחושת השליטה והשמירה על הכבוד שלי עולה, ובהמשך לכך גם נושא התקשורת, לבחור את הערוצים הנכונים לתקשר עם נשים, בין אם זה פורמלי או א-פורמלי, לטעמים מנהלים הם גורם א-פורמלי, אבל פה אני חייב להגיד, התקשורת צריכה להיות דו-כיוונית, במובן הזה שאם אני מנהל את זה נכון, אני גם מקבל כארגון אינדיקציות למה שקורה בשטח, זה מחזק את הוודאות ומונע עמימות בשני הצדדים. והתמיכה, ברגע שאני מייצר מעטפת מובנית של תמיכה במפוטרים, זה גם מאפשר להם להתאושש מהר יותר מהמצב ולמצוא את השלב הבא בחיי העבודה, וגם כאמור שומר על הדימוי החיובי של הארגון בין אלה שנשארים. מה אנחנו כ-AKT עושים בנושא הזה? אנחנו כבר מעל 20 שנה מייצגים בישראל את LHH, זאת חברה עולמית המובילה בתחום של ליווי עובדים בתהליכי חיפוש עבודה. LHH העולמית פרוסה ב-90 מדינות, אנחנו למעשה LHH ישראל, ואנחנו מלווים את החברות הגדולות במשק וגם מהגדולות בעולם. למעשה מלווים עשרות אלפי עובדים בשנים האחרונות, יש לנו צוות של מעל 45 יועצים, אנחנו פועלים בכל הארץ, כשמעשה מה שאנחנו מספקים זו תוכנית Outplacement, ליווי תעסוקתי לאנשים שעוזבים את הארגון. אמנם זה שירות שממומן על ידי הארגונים, אבל לקוח אמיתי זה העובדים, ואנחנו פוגשים אותם in the point of need, בנקודת המעבר, זה יכול להיות בלמצוא את התפקיד הבא שלי, פרישה פעילה, לימודים, אפילו פתיחה של עסק עצמאי, יש לנו יכולת לתמוך בכל התהליכים האפשרויות האלה. קצת כדי לפרט איך תוכנית כזאת של Outplacement נראית, אז אנחנו מקבלים מהארגונים פרטים על העובדים שזכאים לשירות, ואנחנו עושים איתם שיחת היכרות קצרה שיש לה 2 מטרות. מטרה אחת, לתת מידע בצורה מאוד מסודרת לגבי השירות, אבל גם להכיר אותם ולהבין מה הצרכים שלהם, ואחרי השיחה הקצרה הזאת שעושה אותה צוות מקצועי, ככל שהעובד מחליט להפעיל את התוכנית, אנחנו מתאימים לו את יועצת הנכונים, ומפה הוא מתחיל תוכנית שהמשך שלה יכול להיות בין חודשים בודדים לעד שנה גם, הארגון בוחר למי הוא רוצה להעניק את השירות הזה, אבל השירות כולל 3 מרכיבים, פגישות אישיות עם אותו יועץ אישי, הפגישות האלה לרוב מתמקדות בשני מרחבים, המרחב הרגשי, והיכולת לדייק לעצמי מחדש את העתיד התעסוקתי שלי, ובצד השני הרבה מאוד פרקטיקה של לעזור לאותו נועץ בתהליך המעבר והכנה לרעיונות, מיתוג אישי וכדומה. כל משתתף בתוכנית מקבל כניסה בלתי מוגבלת לפורטל הקריירה שלנו, ומעבר להרבה מאוד מידע שיש שם, יש לנו גם כ-20 סדנות וירטואליות, מעוברות על ידי מומחים בתחומים שונים,
אפשר להירשם אליהם באופן בלתי מוגבל, והם כאמור במגוון נושאים כמו לינקדאין, הצגה עצמית, הכנה לרעיונות, אפילו ניהול משא ומתן וכדומה. והמרכיב השלישי זה צוות שלנו שעוסק בחיבור למשרות, יש לנו קשר עם מאות מעסיקים בשוק עם יחידות הגיוס שלהם, אנחנו מנהלים לוח משרות, אנחנו למעשה מבצעים חיבור בין האנשים שאצלנו בתוכניות למעסיקים פוטנציאליים שמגייסים, ויש לנו יכולת לייצר חשיפה באחוזים ניכרים משמעותית יותר, כאשר אנחנו, כיוון שאנחנו מחוברים לאותם ארגונים, אנחנו גם יכולים לקדם אנשים בתהליך הגיוס. המעסיקים רואים ערך רב מאוד בלעבוד איתנו, הם יודעים שיש לנו מאגר מאוד מאוד איכותי של אנשים שמחפשים עבודה, ולכן יש פה שותפות אינטרסים, ובתוך האירוע הזה אני רוצה לציין במיוחד את המיטאפים שאנחנו עושים בשנתיים האחרונות. אנחנו למעשה מייצרים ירידי תעסוקה וירטואליים עם מעסיקים גדולים במשק שמגייסים. הנה דוגמה רק מהחודש האחרון, מיטאפ וירטואלי עם תעשייה אווירית, ולאחר מכן ביום נוסף עם NVIDIA. כל מי שהפעיל תוכנית זכאי להשתתף בתוכניות האלה, עולים מנהלים עסקיים, עולים מנהלי משאבי אנוש מהארגונים, מציגים את הארגון, את הפעילות שלו, את התרבות שלו, את התפקידים שמחפשים, ואת הדרך להגיש את המועמדות שלי לתפקידים. אני אגיד שכמובן שזה חלק מהמודל העסקי שלנו, אנחנו גם מאוד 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 גאים בעובדה שברמה הלאומית אנחנו עוזרים לאנשים לחזור לשוק העבודה, עושים את החיבורים האלה בלי ציניות, אנחנו חושבים שזה בעל ערך מאוד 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 חשוב, בטח בתקופה הזאת בישראל. אז זהו, זה ככה בכמה מילים על האנשים שעוזבים אותנו. תודה אורן. רמי? שלום לכולם. אני אנסה לחבר בין הנקודות שאורן ומיכל וגליה דיברו עליהם, ולמעשה מי שאמור לטפל בכל האתגרים המאוד מורכבים האלה של גם לצמוח וגם להיפרד מאנשים וגם לעשות את זה בדרך מכבדת ששומרת על חוויית העובד, בסוף זה המנהלים. המנהלים שנשארים ויש להם אחריות כבדה מאוד על הכתפיים. אני חושב שאף אחד מאיתנו, אף אחד מהאנשים שנמצאים פה בשיחה ועוסק בעולם של משאבי אנוש, לא יתווכח עם הנחת המוצא שכדי שהמנהלים האלה, הנשארים, יוכלו להיות איש של יציבות בתוך המציאות הכל כך דינמית הזאת, חשוב להשקיע ולתמוך בהם. ולא פעם פונים אלינו בשאלה של, אוקיי, אז מה אפשר לעשות או מה צריך לעשות כדי לעזור למנהלים להתמודד עם האתגר הכבד הזה של הכתפיים שלהם? ומה שאנחנו רואים זה שרבים כבר פיתחו את המיומנות בחלקים הקלאסיים של התמודדות עם השינויים האלה. רבים כבר היו בסדנאות של התנגדויות ובניית חוסן ואמפתיה, ולא פעם שואלים אותנו, אז מה אפשר לעשות, או יותר נכון, מה צריך לעשות? ופה מה שאנחנו יכולים לראות מתוך עבודה עם לקוחות בשנים האחרונות, אנחנו רואים שהקישור או היכולת הייחודית שהם צריכים לפתח, בטח ובטח אל מול הדינמיקה המורכבת הזאת, של יד אחת מצמצמת ויד שנייה גדלה, זה שאלת המשמעות. מה המשמעות? לאן אנחנו צריכים למעשה ללכת? ואפשר לראות וגליה הראתה את זה בצורה מאוד מאוד בהירה בהתחלה, השתנה משהו בחוזה הבלתי כתוב בין העובד לארגון. פעם היית יודע שאם אתה כישרוני ומצטיין, מה שנקרא טלנט, אז הארגון ידאג לך. פעם ידעת שאם אתה חרוץ או אם את חרוצה ואת טובה במה שאת עושה, הארגון ישמור עליכם, כי אתם נכס. ופתאום קרה משהו במציאות הארגונית, והמשהו הזה טורף את הקלפים. ומנהלים, אגב, אורי השתמש בביטוי, המנהלים הם חוד החנית. כאילו אותו חוד חנית פתאום מוצא את עצמו, צריך להתמודד עם שאלות שהולכות ומתחזקות בחדות שלהם, של בשביל מה להתאמץ, בשביל מה לעבוד, איזה מוטיבציה יש לי להשקיע בארגון שלך, אוקיי? מיכל דיברה על ירידה באמון, וכל הדברים האלה מתחברים לאותה אמירה מאוד משמעותית של הבנת המשמעות. עכשיו, אנחנו כבר בסביבות 2022 נחשפנו למודל מאוד מעניין של דיוויד אולריך, שמדבר על התפקיד של מנהיגים בארגון. הוא מדבר שם על כמה ממדים, הוא מדבר על זה שמנהיגים צריכים להגדיר את הכיוון, את האסטרטגיה, לאן אנחנו הולכים,
והם צריכים להיות גם אקזקיוטורים, כלומר לבצע, לא רק להגדיר כיוון, הם צריכים לדאוג לאנשים שלהם, לטלנט מנג'רס וכו'. ובתוך הדבר הזה, המודל שהוגדר ב-2008, עבר כל הזמן דיוקים ושכלולים, וב-22 דיוויד אולריך הוסיף את המשמעות או את הרכיב בטלנט מנג'מנט של הנושא Becoming a Meaning Maker. ולמעשה זה התחיל בתקופת הקורונה, שהם ניסו לחקור מה משתנה בציפיות ממנהלים, ואנשים פתאום אמרו, רגע, אני מוגדר כעובד לא חיוני, הארגון יכול להיפרד ממני בכזו קלות, אז למה לי לעבוד פה? למה לי להשקיע? וכל הדבר הזה פתח אצלנו הבנה מאוד עמוקה לנושא של משמעות, ובהתאם אנחנו כבר בכמה תוכניות פיתוח מנהלים שאנחנו מריצים, בטח בתוכניות למנהלים בכירים, אנחנו עושים שיתוף פעולה עם דוקטורית לפילוסופיה, ואנחנו עוסקים בשאלה של מה משמעות העבודה שלי בשבילי. והשאלות הן מאוד מאוד מופשטות, כצפוי בעבודה עם פילוסופים, אבל גם מאוד מרתקות. כי נשאלת השאלה מה אני נותן בעבודה, ועוד יותר משמעותי מה אני מקבל. וברגע שאני כמנהל יודע להוביל שיח כזה עם האנשים שלי, וברגע שאני יודע גם ראשית להוביל את זה עבור עצמי, אז אנשים מקבלים פתאום הבנה של המשמעות, שהיא הרבה מעבר לתפקיד ספציפי, בארגון ספציפי, בזמן נתון. והיכולת לנהל את השיח הזה על המשמעות, הופך להיות אחד מהכישורים היותר משמעותיים שמנהלים צריכים לפתח, ובואי נתקדם רגע לשקף הבא. ברור לנו לחלוטין שבתהליך הזה יש שונות מאוד גדולה בין אנשים. הקצב שאנשים עוברים אותו, העומק שאנשים עוברים אותו, אבל היכולת שלי כמנהל או כמנהל להוביל את השיח הזה ולעסוק במשמעות, הופך להיות מכפיל כוח. ואני רוצה בשקף קצר לסכם 3 אתגרים מרכזיים שאנחנו מזקקים בשיח עם ומנהלות מעולם משאבי אנוש. בדינמיקה הזאת של לצמוח ולקטון בו זמנית, יש אתגר רגשי. המון פעמים אנחנו פוגשים מנהלים או מנהלות שמרגישים איזושהי תחושה של אשמה. איך זה יכול להיות שפיטרנו, נפרדנו מאנשים אתמול, ומחר אנחנו מגייסים. לא פעם אנחנו פוגשים מנהלים שמגיבים בכעס. ולמעשה רק דרך הבנה של האסטרטגיה והמגמות הכלליות, המגה טרנדס, אפשר לעשות איזושהי הסדרה רגשית, ולא להרגיש אשמה ולא להרגיש כעס. הדבר הזה מאפשר את האתגר הבא, וזה היכולת להתמודד עם שתי ההוויות האלה בדבקות ומתוך התמסרות. יצא לנו לא פעם, בשיחות עם מנהלים ומנהלות, שאנחנו בונים איתם קשר מאוד עמוק וכן, מאוד אינטימי, שהם אומרים, תשמע, אני אצטיין בקטע של אחד מהם, של הקיטון או הגידול, השני לא בא לי עליו. אני עושה אותו בלית ברירה, אבל לא באמת בא לי עליו. ופה המסר החשוב זה שאין בן מועדף, אין ילד מועדף. צריכים להצטיין גם בזה וגם בזה, כי גם הנהלת הארגון וגם העובדים מצפים מאיתנו ל100% מקצוענות. והאתגר השלישי והאחרון, האתגר המנהיגותי, זה היכולת להתמודד עם שאלות מאוד קשות של עובדים, והיכולת מצד אחד לחבר אסטרטגיה עסקית, נקרא לה קרה, עם רגישות אנושית, וכל זה עובר דרך שאלת המשמעות. ברגע שאני יודע לדבר משמעות, אני יודע להתמודד עם המורכבות הזאת של התקשורת. אז אנחנו נשמח לסייע לכם בתהליך הזה של עיסוק במשמעות, אבל זה רק חלק מתוך השאלות שנוכל ונשמח לסייע לכם. אז גליה, המיקרופון שלך. תודה רבה, רמי, מיכל, אורן, ונשמח לשאלות. אני מבינה שבתחילת הסשן היו אנשים שניסו ולא הצליחו להתחבר אלינו, אז איחרתם בכמה דקות, אז התנצלותי על כך, אבל הסשן הזה מוקלט, אז תוכלו לצפות בהקלטה. ואם יש שאלות, אז זה הזמן. ניצן, אם את רואה שאלות, תגידי לי בבקשה, כי אני לא בטוחה שאני אראה אותן. ואם כן, אז תקריאי לנו. כל שאלה היא שאלה טובה. אוקיי,
אני מבינה שאין שאלות, ניצן? לא, כרגע אין שאלות. בסדר גמור, לא חייבים. אז זה הזמן להודות לכן ולכם שהצטרפתם. אנחנו מקווים מאוד שהיה, רמי דיבר על משמעות, אז שהיה סשן משמעותי, ושלקחתם ממנו לפחות דבר אחד, ואולי גם יותר. אז המון המון תודה, וחג שמח, חג חנוכה שמח, והמשך שבוע טוב לכולם. תודה רבה לכם. להתראות.